פרק כף חט. וידבר אדוני אל משה לאמור, צב את בני ישראל, ואמרת עליהם, את קורבני לחמי לישי, ריח ניחוחי, תשמרו להקריב לי במועדו. ואמרת להם, זה האישה אשר תקריבו לאדוני, כבשים בני שנה תמימים, שניים ליום עולה תמיד. את הכבש אחד תעשה בבוקר, ואת הכבש השני תעשה בין הערביים, ועשירית האפה סולת למנחה, בלולה ושמן קטית, רביעית ההין. עולת תמיד, עשויה בהר סיני, לריח ניחוח אישה לאדוני. ונזכור רביעית ההין, לכבש האחד בקודש, הסך נסך שחר לאדוני. ואת הכבש השני תעשה בין הערביים, כמנחת הבוקר, וכנזכו תעשה אישה ריח ניחוח לאדוני. וביום השבת שני כבשים בני שנה תמימים, ושני עשרונים סולת מנחה בלולה ושמן ונזכו. עולת שבת בשבתו על עולת התמיד ונזכה. וברשי חודשכם תקריבו עולה לאדוני, פרים בני בקר שניים ואיל אחד, כבשים בני שנה שבעה תמימים. ושלושה עשרונים סולת מנחה בלולה ושמן לפר האחד, ושני עשרונים סולת מנחה בלולה ושמן לאיל האחד, ועשרון עשרון סולת מנחה בלולה ושמן לכבש האחד, עולה ריח ניחוח אישה לאדוני. ונזקיהם חצי ההין יהיה לפר, ושלישית ההין לאיל, ורביעית ההין לכבש יין. זאת עולת חודש בחודשו לחודשי השנה. ושעיר עזים אחד לחטאת לאדוני על עולת התמיד יעשה ונזכו. ובחודש הראשון ב-14 יום לחודש פסח לאדוני. וב-15 יום לחודש הזה חג שבעת ימים מצות יאכל. ביום הראשון מקרא קודש כל מלאכת עבודה לא תעשו. והקרבתם אישה עולה לאדוני, פרים בני בקר שניים ואיל אחד, ושבעה כבשים בני שנה תמימים יהיו לכם. ומנחתם סולת בלולה ושמן, שלושה עשרונים לפר ושני עשרונים לאיל תעשו. עשרון עשרון תעשה לכבש האחד לשבעת הכבשים, ושעיר חטאת אחד לכפר עליהם. מלבד עולת הבוקר אשר לעולת התמיד תעשו את אלה, כאלה תעשו ליום שבעת ימים. לחם אישה ריח ניחוח לאדוני על עולת התמיד יעשה ונזכו. וביום השביעי מקרא קודש יהיה לכם, כל מלאכת עבודה לא תעשו. וביום הביקורים בהקריבכם מנחה חדשה לאדוני בשבועותיכם, מקרא קודש יהיה לכם, כל מלאכת עבודה לא תעשו. והקרבתם עולה לריח ניחוח לאדוני, פרים בני בקר שניים, איל אחד, שבעה כבשים בני שנה. ומנחתם סולת בלולה ושמן, שלושה עשרונים לפר האחד, שני עשרונים לאיל האחד, עשרון עשרון לכבש האחד, לשבעת הכבשים, שעיר עזים אחד לכפר עליכם. מלבד עולת התמיד ומנחתו תעשו, תמימים יהיו לכם ונזקיהם.